עוד סיגריה, רק אחת. כולם מכירים את הסיפור, סיגריה אחת, ואז עוד אחת, ואז. רגע, כמה אני מוציא על סיגריות בכלל? בואו נתחיל לחשב את כל העניין הזה. נניח שחפיסת הסיגריות הזו עולה בסביבות 20 עד 30 שקלים. מכפילים את זה ב7 ימים, זה יוצא 175 שקלים, ואז נכפיל ב4 שבועות, זה יוצא בערך 700 שקל. ולבסוף, מכפילים ב12 חודשים, הולכים לסיגריות כ8,500 שקלים בשנה. אם אתם לא חושבים שזה הרבה, תחשבו שוב. מעשנים כבדים בדרך כלל יקנו יותר מחפיסה אחת ביום, נצטרך חישובים חדשים בשביל זה. וזה לא נגמר כאן, ההוצאות הבריאותיות מחכות לכם מעבר לפינה. אני מקווה שהבנתם עד עכשיו איך זה פוגע בכיס המעשן, אבל מה עם החברות שמוכרות את הסיגריות? בישראל, 1 מכל 5 אנשים הוא מעשן על בסיס קבוע. הודות למעשנים האלו, חברות הטבק בישראל מגלגלות מיליארדי שקלים בשנה. אם זה לא מספיק, תעשיית הטבק העולמית מגלגלת מאות מיליארדי דולרים. אחרי שסיימנו עם המספרים האלו שעושים לכם כאבי ראש. עכשיו נבין איך זה משפיע על הכלכלה העולמית.